תורת הכמות של הכסף מבטאת לנו את הקשר בין כמות הכסף לבין התוצר ולבין רמת המחירים. M כפול V שווה ל-P כפול Y. M זו כמות הכסף במשק, מה שאנחנו מכירים כ-M1, מזומנים שבידי הציבור ועוד פקדונות עובר ושב. מי שיכול לשלוט על כמות הכסף במשק זה הבנק המרכזי באמצעות עירוי חיצוני, באמצעות שינויים ביחס הרזרבה. V, מהירות המחזור. מה זאת אומרת מהירות המחזור? כמה פעמים בשנה מחליף הכסף ידיים. אם נבודד פה את המשוואה הזו, מה נמצא? ש-V שווה ל-P כפול Y חלקי M. מה המשמעות? P כפול Y זה התוצר בערכים נומינליים. M זה כמות הכסף. זאת אומרת, כמה פעמים אנחנו קונים בכסף את התוצר במשק במהלך תקופה מסוימת. נניח ש-P כפול Y זה התוצר במשק הוא 1,000, וכמות הכסף במשק היא 200. אז כמה פעמים עם ה-200 אנחנו קונים את ה-1,000? 5 פעמים. 1,000 לחלק ל-200 שווה ל-5. אז מהירות המחזור זה כמה פעמים אנחנו מגלגלים את הכסף בשנה, בתקופה, כדי לצרוך את הכמות המסוימת של סחורות ושירותים, במקרה הזה זה התוצר. אז מהירות המחזור זה משהו שאנחנו יכולים לגזור אותו מפונקציית הביקוש לכסף, אנחנו נראה את זה בהמשך. M כפול V שווה ל-P כפול Y, כלומר כמות הכסף כפול מהירות המחזור שווה ל-P כפול Y לרמת המחירים במשק כפול רמת התוצר. אם נחזיק את M קבוע, את V קבוע, כלומר את מהירות המחזור, נחזיק אותה כקבועה, נקבל M שווה ל-P כפול Y. המשמעות, שאם אנחנו מגדילים את M, והתוצר נשאר קבוע, אז מה חייב לקרוא ל-P? הוא חייב לעלות. כלומר, אנחנו יכולים למצוא הסבר מדוע רמת המחירים במשק עולה, מדוע יש אינפלציה, ואנחנו תולים את האינפלציה בגידול בכמות הכסף במשק. כלומר, מי שאחראי ליצירת אינפלציה במשק זה הגידול בכמות הכסף במשק. ככל שכמות הכסף במשק תגדל מעבר לגידול של התוצר, זה יבוא לידי ביטוי ברמת המחירים. ניתן דוגמה. את תורת הכמות של הכסף אנחנו יכולים לפרק לגורמים הבאים. השינוי ב-M ועוד השינוי ב-V שווה לשינוי ב-P ועוד השינוי ב-Y. כלומר, אנחנו בודקים את שיעור השינוי של כל משתנה, ואז אנחנו יכולים לחבר כמו שעושים בלנים. שינוי ב-M ועוד שינוי ב-Y. כאשר אנחנו מניחים שהשינוי ב-Y הוא קבוע, ש-V הוא קבוע, אז השינוי ב-V הוא 0, לכן אנחנו יכולים לרשום שזה שווה ל-0. אז מה נותר לנו? שהשינוי ב-M שווה לשינוי ב-P ועוד השינוי ב-Y. אז אם למשל כמות הכסף במשק גדלה ב-10%, אבל התוצר במשק גדל רק ב-2%, כלומר שיעור השינוי של התוצר הוא 2% ושיעור השינוי של כמות הכסף היא 10%, אז מה אנחנו יכולים להסיק מהמשוואה הזו? ששיעור השינוי ברמת המחירים במשק הוא 8%. כלומר שרמת המחירים במשק עולה ב-8% כדי לייצר לנו את האיזון הזה. אז אנחנו מסתכלים על תורת הכמות של הכסף בשינויים, שינוי ב-M ועוד שינוי ב-V שווה לשינוי ב-P ועוד שינוי ב-Y. אז כל שינוי ב-M שהוא מעבר לשינוי ב-Y יבוא לידי ביטוי בשינוי ב-P. אם כמות הכסף במשק גדלה ב-5% והתוצר גדל ב-5%, אז שיעור השינוי ברמת המחירים יהיה 0, כיוון שהגידול בתוצר היה בדיוק כמו הגידול בכמות הכסף במשק. אז מתי המחירים עולים? המחירים עולים כאשר הגידול בכמות הכסף עולה על הגידול בתוצר.
אנחנו יכולים לראות כאן שיש קשר הדוק בין שני המשתנים. ממצאים אמפיריים מראים שיש קשר בין כמות הכסף לבין הגידול בשיעור האינפלציה. ככל שבנק מרכזי מדפיס יותר כסף, אז הוא יוצר יותר אינפלציה. כיוון שבדרך כלל מדפיסים שיעור שינוי גדול יותר משיעור השינוי ברמת התוצר במשק. אז אם כן, מי יכול לשלוט על האינפלציה? הבנק המרכזי. אם הבנק המרכזי יפסיק להדפיס כסף, אז רמת האינפלציה במשק יכולה לפחות או לקטון. זו אינפלציה של ביקושים. כאשר מדובר על אינפלציה של תשומות, כלומר אינפלציה שהמקור שלה הוא לא בעודפי ביקוש, אלא בהתייקרות של תשומות הייצור, אז הקשר הזה אנחנו לא יכולים למצוא אותו, וזה קרה בשנות ה-70 של המאה הקודמת, משבר האנרגיה שהביא לעלייה ברמת המחירים, בלי קשר לשינויים בכמות הכסף במשק.